כמו גבר. מה אנחנו עושים בסיפור הזה? לכאורה זה היה תרגיל חקירה מושלם שאמור היה להפליל שני נערים בני 17 בשוד, אלא שההצגה של היחידה המרכזית לחיש בסופו של דבר קרסה בבית המשפט. העסק הזה 70% ממנו שלי. מה, הקיוסק הזה זה שלי. אתם עשיתם את הטעות ואנחנו רוצים לסגור את הפינה. הכל התחיל בשוד בפיצוצייה הזאת באשקלון. שני רעולי פנים נראים כאן שהם שודדים ביומי סכין ואקדח דמה את העובד במקום, גונבים אלפי שקלים ונמלטים מהמקום. דבר אחד הם לא ידעו בשלב הזה, הפיצוצייה שייכת לאחד מבני משפחתו של העבריין שלום דומרני. את המידע הזה החליטו חוקרי המשטרה לנצל לטובתם והתחזו לאנשים של דומרני. הנה כאן הם מגיעים בקדילק שחורה אל החשודים ומעלים אותם לרכב. לא תקשיב, אני ילד קטן, הספקתי לדעת תהליך הנולדים מיותר. אתם עשיתם את האוטה. אין את האוטה. הם הסיפור של הכסף. הסיפור של הכסף שלקחתם לי. החשודים שבטוחים שמדובר בעבריינים בכירים וחוששים שאלה יפגעו בהם, מודים מיד בשוד. אני מבקשים את הכסף, אחי. מה אחר, מה אחר אני בא להעביר לי את הכסף? תקשיב, אני יכול לעשות לך משהו אחר. כשאתה רוצה לפרק אותי מתחת לבית. אנחנו לא בצד של כלי, לא כלי. אנשים אחרים היו קונסים אתכם ב-200,000 שקל. נכון. אני לא איימתי עליך, לא מכות, לא כלום, לא לקחת אותך לחורשה. בשלב הזה, כשבידי השוטרים יש כבר הודעה, בשוד הם מחליטים לבצע מעצר, וכדי שהתסריט יהיה מושלם, הם עוצרים גם את שני הבלשים המתחזים. מה קרה? לא כלום, הכל בסדר. לא דבר, אמרתי, משטרה לא דבר. המשטרה עברה פה כל גבול. לא מדובר בתרגיל חקירתי, מדובר בעצם במהלך אסור בעבירה פלילית. על בסיס הסרטונים האלה הוגש נגד החשודים המיוצגים על ידי עורכת הדין אופרה סיבוני כתב אישום, אלא שהשופטת לא אהבה את הדרך שבה חולצה ההודעה מהשניים. היא מתחה ביקורת על המשטרה והחליטה לזכות אותם. האווירה ברכב הביאה אותם להבין כי הם נתונים בידיהם של עבריינים בכירים. מדובר באווירה מאיימת לא רק בדברים שנאמרו, אלא בתפורה כולה, כולל השחקנים, כתבה השופטת, בדחתה את טענת הפרקליטות בבית המשפט כי אין מדובר באמצעי פסול, וכי השוטרים לא אימו על הנאשמים. מפרקליטות מחוז הדרום נמסר בתגובה, לפני הגשת כתבי האישום, בחנה הפרקליטות לעומק את כל חומר הראיות, לרבות הקלטות של תרגיל החקירה, וכן ראיות נוספות, והגיעה למסקנה כי ניתן להביא להרשעתם של הנאשמים מעבר לכל ספק סביר.